מה קורה חברים? כאן דני מערוץ MC קראפטר זה, אנחנו בפרק חדש על TNT רק והפיקסל, ויאללה התחלנו חברים. וואו מה יאללה נסיים פה איזשהו פרקוריסט כזה קטן, תסתכלו, רגע, נקרא אותו, נרים אותו, יש, נפל? כן, לא, כן, או לא, לא, עוד לא נפל, שיט, נקרא אותו ככה, תראו, נעשה לפה כזה קשקושיאדה, כמו תימניאדה, רק כזה כמו קשקושיאדה, קשקושיאדה, ידה, ננה, בול פה, אוי, שיט, נפלתי כמו לא. טוב, נעשה עוד משחק במפה אחרת. טם, אוי, יאללה. ניכנס ל-TNT רן, הנה, פה יש לי מונה TNT רן, כמו שהיה כמעט מלא. לא, פה אין. אולי פה יש. בוא נראה. TNT רן, אוי, טוב חברים, אנחנו נמתין מספר דקות. כשזה יתחיל אז אנחנו נחזור חברים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go baby, baby, oh yeah man. התחלתי בפרקור ונהייתי כמו ספליף, אחר הגעתי לערוץ שלי, קבלו עוד פעם במישהי עוד כפיים סערות, TNT רן, oh yeah man, אוי שיט, כוסימי משהו. בוא, יאללה, אפה, אני ארוג אותך, כאילו, אני ארוג אותך, יאמן. Oh yeah, man. בוא, לייג'וק קטן. יש לי 4 קוינס, פאק. טוב, פה אני צריך לעשות כזה קשקושיאדה, שכולם יתלו. עדיף כבר להתחיל את זה מפה. ונגמור את זה פה. ואז נבוא אליו ככה מאחורה, בק. זה בק. בוא לפה פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תיתן לי סאב ולייק. תראו, זה פה, זה פרו. אוי, תיפול, מה נפלת? אוי, כן, לא, אין נפל, לא, אלו. פאק יו. טוב חברים, מקווה שנתתם לייק, סאבסקרייב וקומנטס, ונקווה שתתנו לי גם לייק, סאבסקרייב וקומנטס. ונקווה סטייל כאלה קסטה. טוב חברים, מקווה שנתתם לייק, סאבסקרייב וקומנטס, אנחנו היינו בפרק שני בפיקסל של TNT רן, אז צ'או.